עד שמחת תורה הייתה פה בדיחה על אופקים, שזה כזה חור שאפילו במפות של החמאס היא לא מופיעה. אבל בשמחת תורה גילינו שהייתה להם איזה מפה כנראה שמורה טוב טוב. בשביעי באוקטובר, משה בעלי ואליעד, הבן השני שלנו, יצאו בשמחת תורה לקרב הגדול שהיה פה ונהרגו. כשאני עוצרת ורגע כן מסתכלת על הגודל של האסון הזה, זה באמת נראה לי משהו לא אנושי. לאבד בעל ובן זה דבר לא משהו שסביר שאנושי בעיניי, כן? אז בשבעה באוקטובר, איפה את היית? 6:30 בבוקר, אזעקה ראשונה, כמו כל מדינת ישראל. יש לנו ממ"ד בבית, כי אנחנו באזור החדש של השכונה, ואנחנו רצים כולם לממ"ד. אליעד, כמו תמיד, מתווכח איתי, הוא כזה סוגר, לא סוגר, ואני צעקת לו, אליעד, תסגור כבר. אז הוא צעק לי, אמא, אבל את כבר יודעת, מה שמכתוב, מכתוב. פתאום אנחנו שומעים ירי, ממש ברור, אני לא לחמתי, אני לא מתמצאת בזה, אבל זה היה כל כך ברור. בעצם המחבלים נכנסו מהרמזור, ממש של השכונה. אנחנו בעצם צמודים לשכונה הישנה. לבתים הישנים של השכונה של מישור הגפן, והם מתחילים את הירי האוטומט על הבתים ממש פה ממול. זה נשמע מאוד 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 ברור. ואני שומעת, אני צועקת למשה, יש ירי. אז הוא צועק לי בחזרה מהחדר, כן, יש אירוע, אנחנו מתארגנים ויוצאים. ואני רואה אותו ככה, סמציצית, חולצה לבנה, מכפתר, אני לא יודעת מה הוא חשב שיש לו זמן, שאולי משם הוא ירוץ לתפילה. וכשתביני, הוא אומר לי, מתארגנים ויוצאים, זה אומר שהוא ושלושת הגדולים יוצאים. אבל יוצאים לאן? לחתור למגע, מה שאנחנו קוראים, כן? ככה אני מבינה את זה, עם אקדחים. הוא עם אקדח, ואמיתי, הבן הבכור עם אקדח. יאיר ואליעד יוצאים בלי נשקים. מה לך עבר בראש ברגעים האלה? אני לא זוכרת את עצמי חושבת, כאילו, ממש פעלתי על אוטומט. אז אני גם ממש חושבת שהם היו אותו דבר. אז אוטומט צריך לרוץ, אוטומט להביא, לעשות את הדבר שהכי מהר אני יכול לעזור. עכשיו, אתה שומע, ירי, מה אתה הולך בלי נשק? כאילו, איפה השכל שלך? זה מחשבות שלנו, של עכשיו, של לאחר מעשה. אבל הן לא מחשבות תוך כדי מעשה. שרית, יש דברים שאת מבינה היום בפרספקטיבה? אני כל הזמן אוהבת להגיד שנראה לי שמה שאתה מכין את עצמך בחיים, זה האוטומט שיוצא לך בשעת מבחן. אז אם אתה רגיל לפעול, לצאת לפעולה, זה מה שתעשה. והם בעצם יוצאים ונכנסים לתוך רחוב התמר, שבעצם זה אחד הרחובות שבזכות כל מי שיצא פה להילחם, המחבלים נעצרו בשלושה הרחובות של השכונה, ובעצם לא ממשיכו. אנחנו בעצם יודעים בדיעבד שהם מגיעים מיד כשמחבל מכוון נשק לבחור שגר בבית, שאחר כך הם נהרגים בחצר שלו. משה יורה במחבל הזה, אליעד מכנה את הרכב על המדרכה, עורכים איזשהו קרב יריות, והמחבל הורג אותו, והוא נהרג ונופל על הפנים. אליעד, אנחנו יודעים שהוא מספיק להודיע למישהו, אבא נפגע בחזה ומתכופף אליו, רוצים לקחת את הנשק או לעזור לו, מה בדיוק, אבל הוא מתכופף אליו, והמחבלים מהחצר של משפחת ביליה יורים באליעד מאחור, ואליעד נהרג על משה. נהרגים ממש על הפנים, זה מתמונה שאחר כך אנחנו רואים. אנחנו גם בעצם קיבלנו את הזיהוי שלהם אחרי כמעט שבוע. אז יצא שישבנו, קברנו אותם ביום שישי רק, ואז התחלנו את השבעה. שזה היה בהדרגה. לא בבת אחת כל המסות, ולא כל ה... כאילו, את לא יכולה להכיל את זה. כאילו, לאט לאט. אחרי כמה שבועות ביקשתי מהבן שלי לראות את התמונה. לא הייתי מסוגלת בהתחלה. את התמונה של ה... שלהם. שלהם בחצר. הרוגים. והוא אומר לי, את בטוחה? אמרתי לו, כן. ואני רואה. וככה, היה אז כמה רגעים כאלה של שקט פה, אז יכלתי עם עצמי, וככה התחילו להיכנס לי מחשבות לראש. אני מבינה שהם נהרגו ישר, כי את רואה, באמת, כאילו, ככה אני אומרת לעצמי, בסדר? אז יש פה בדיחה שרווחת, שאני בוחרת למי להאמין, מה לעשות. אז בסדר, זה נוח לי, זה טוב לי. אני אומרת, המשימה שלנו זה להמשיך את המסע הזה, אז אנחנו צריכים לחפש דרכים שאנחנו יכולים, שעוזרים לנו להמשיך אותו. היה איזו אמירה, את יודעת, כבר אומרים כל מיני דברים, אז אמרו לי שאולי ששמעו אותו, מתחנן למחבל שלא יהרוג, שיהרוג אותו במקום את אבא. אני אומרת, שרית, תשחררי את זה. חברה טובה, גם אלמנה, אמרה לי משפט מאוד חזק לא מזמן, שזה מבחן שלא מעתיקים בו. זה מבחן שאי אפשר להעתיק בו. כל אחד צריך לבחור את מה שמרים אותו. הם לגמרי קורבנות ציבור, ואת יודעת מה? זה ממש... גם אחד הדברים שככה נתן לי איזה רוג על הנפש. יש פה גזרה משמיים, יש פה, היה פה צורך בקורבנות ציבור.
השאלה שאני הכי רוצה לשאול אותך זה מה עושים עם כל העצב הזה, עם כל הכאב הזה, איך חיים את זה? בת שלי בהתחלה היה לה כעס מאוד גדול על משה. איך הוא לקח את אליעד, אליעד היה בלי נשק. ולאט לאט היא מבינה שזה... אני אומרת, הקדוש ברוך הוא יודע מה הוא עושה, אני שולחת את זה לגמרי לשם. פשוט ככה, אין שאלות? לא. וניסיתי לא פעם ולא פעמיים לבדוק. אולי אני כן כועסת. כאילו, אני מנסה, אני פונה אליו ואני כאילו כועסת. אני אומרת לעצמי, אולי אין מי שמנהל את העולם. כאילו, אולי זה מקרה, ועוד רגע יקרה מקרה אחר, והם יכולים להיכנס ולהרוג אותי עכשיו פה. את חולמת עליהם בלילה? עוד לא. אבל הרב אברג'ל אמר לי שכנראה זה בגלל שאני חיה אותם ביום. אני מאוד מרגישה אותם. איפה את מרגישה? זכינו השנה גם לבר מצווה, גם לחתונה. הבן הגדול התחתן לפני חודשיים, שלושה, והבת שלי התארסה ומתחתנת אחרי סוכות, אז היה גם את האירוסים שלה. כל הזמן הרגשתי שאני כאילו איתם, אני רואה אותם. אני ממש זוכרת את עצמי ככה יושבת, ואני רואה את אליעד, הוא כזה איש של שמח. הוא תמיד מגיע, קודם כל שמח וזה וזה, אחר כך, גם עם אנשים שהוא לא מכיר, אחר כך הוא ישאל, איך קוראים לך, מה נשמע, מה את עושה, יתעניין. אבל קודם כל זה כזה. ואני רואה אותו, ואני רואה את משה עומד בצד וזה, ואני אומרת, שרית, את רוצה להיות פה עכשיו. את לא יכולה להתעסק בהם, ולא הצלחתי להעיף אותם. ממש ראיתי אותם בשמחה. בדברים שפחות מתאים לי לעשות, אני אומרת לכם, ברור לכם שאני לא הולכת לבד. כשאני מגיעה הרבה פעמים, אני אומרת להם, אחד מימין, אחד משמאל, אתם עומדים לידי ועוזרים לי לעבור את הדבר הזה. קורה שאת מרגישה לבד? ברור. ברור, אבל שלא ייבהלו, כי אנחנו עטופים ברמה לא נורמלית. למה את מרגישה צורך להתנצל על זה? כי זה לא לבד שאחרים יכולים כאילו עוד יותר לדאוג ועוד יותר לעזור. זה לא קשור לאחרים, למה שהם יכולים בדיוק, לעשות. בדיוק, ממש. היו פה אנשים, משפחה תומכת ועוטפת ברמות באמת, וקהילה, אין, עם ישראל וחברים שלהם שכל ה... רק דיברנו. כן. כן. שלום. מה העניינים? ברוך השם, איזשהו. אתה צריך אותי? לא, באתי לשאול. סליחה. הם מסדרים בבית מנחם, צדיק. לא, בסדר, נראה לי שהם מסתדרים. תודה רבה רבה. להתראות. הצדיק הזה מארגן, יש, בפסח הוא ארגן גמח, הוא ארגן ל-950 משפחות מנות. וואו. הוא המנהל את זה, כולם פה עוזרים, כן? וגייסנו כספים, וקוראים לזה מבצע משה ואליעד. אני חושבת שאם יש משהו ששני האנשים האלה באמת מייצגים, ואף אחד לא יחלוק על זה, זה כמה הם היו מסוגלים לתת לאחרים. לא היה להם שום מחסום. משה היה מבשל שבתות. וואלה. כן, אני הייתי יותר אפייה, סלטים, כביסות, סד, נה, נה, נה. המוטיבציה שלי למטבח נעלמה, עוד לא חזרה. פחות נהנית לבשל. לפעמים, אם הם נורא רוצים משהו, אז עושה לי חשק, אז אני אעמוד להכין, אבל... המקום שאני הרגשתי מהרגע הראשון הוא באמת הכאב. הכאב אינסופי. זה גם מה שאני מרגישה כשאני נכנסת לפינות הפרטיות, את יודעת, יותר בזמנים שיש לי לפעמים קצת בבוקר או לפני השינה. אז אני מרגישה שהגעגוע, הכאב, הוא אינסופי. כאילו, אם אני נותנת לזה מקום, אני יכולה עכשיו לשקוע בכאב מאוד מאוד עמוק. יש כל מיני רגעים כאלה, זה יכול לקרות לי גם סתם באמצע כל מיני דברים שאני אומרת, יאללה, לא נתפס, הם לא פה. היה לי לילה אחד שממש... התפרקתי ככה, ממש נרדמתי מתוך הבכי, אז אני חושבת שזה שבבוקר, כאילו, הזכרתי לעצמי שהם פה, ודיברתי איתם ושהם איתי, כאילו, בוורסיה אחרת, לא כמו שהייתי רוצה, אבל זה נתן לי כוח, כאילו, לחזור לשרית הפועלת לגמרי. זה עוזר לי, בעיקר. אני חושבת שהם הולכים איתי, אני יכולה... גם דברים שלא עשיתי לפני כן, לעשות. כמו מה? כמו לנהוג למרחקים שלא העזתי ולא חלמתי. כמו שכל הזמן עודד אותי להתגבר על כל פחד, אין, גם אליעד, אין מחסומים, אין זה. כן. ואני מאוד מתגעגעת, מאוד, כאילו.
למה אחי? לשמח של אליעד, למגע של משה.